Yep. Yeah. שלום חברים. הנה, אנחנו מכינים לכם פה במרכז החדש שלנו, שצמוד לפארק הקופים, את היום השתלמות החווייתית. חשוב לנו שכל אחד ואחד מכם שמגיע יקבל גם ערך אישי לחיים שלו וגם כלים מקצועיים לו ולאנשים, לצוותים, לארגונים, והכל מהחוכמה של הטבע והמקורות. אני אופיר עקיבא ופיתחתי את המודל הזה שנקרא הכי טוב בדרך, ונעשה פה סיור בתוך הפארק, משהו עיתולי נחמד על מנהיגות ותקשורת, כמובן שיהיה גם איזה אוכל טוב והמון המון חוויה, רוח וכלים מעשיים שיבואו. תירשמו פה, תבטיחו את מקומכם, מי שעוד לא הגיע, נשארו לנו מעט מאוד מקומות. זה קורה ביום רביעי הקרוב, ב-29 לחודש, 9 עד 12. אחר כך חוזרים הביתה או למשרד עם כל האנרגיות. אני מחכה לכם, ממשיכים להתכונן. ביי ביי.